הנהלת החשבונות, המזכירות ונספחים נוספים מטיילים השנה לכבוד 100 שנות התיישבות. שם הרי גולן, הושט היד וגבן, בדממה בוטחת מצבים, עצור בבדידות קורנת, נם חרמון הסבא, וצינה נושבת מפסגת הצחור. שם על חוף הים יש דקל שבל צמרת, סגור שיער הדקל כתינוק שובב, שגלש למטה ובמי כנרת, ובמי כנרת משכשך רגליו. מה ירבו פרחים בחורף על הקרח, דם הכלנית וכתם הקרקום. יש ימים פי 7, אז ירוק הירק, פי 70 תכולה התכלת במרום. גם כי יברש והלך שכוח, והיה הולך למשואות זרים, אוכל לבגוד בך, אוכל לשכוח, אוכל לשכוח חסד נעורים. שם הרי גולן, שם הרי גולן, שם. כשאימא בהנה יפה וצעירה, אז אבא על גבעה בנה לבית. חלפו האביבים, חצי מעברה, וטלטלים הפכו שיבה בינתיים. אבל על חוף ירדן, כמו מאומה לא קרה, אותה הדומיה וגם אותה התפאורה, חורשת האקליפטוס, הגשר הסירה, וריח המלוח על המים. חורשת האקליפטוס, הגשר הסירה, וריח המלוח על המים. בשביל הנה יורדת עדת התינוקות, הם בירדן ישכשכו רגליים. גדלו הילדים וכבר למדו לשחות, ובני הנעורים חותרים בשניים.